מקסימה, לא היה דם חולה. ובשבוע שעבר התנהגתי קצת לא יפה לסבתא, זה עכשיו אני מבקש סליחה בפני כולם. חילה קיבלתם? זה מה שיש לי להגיד. שכוייך. עכשיו אנחנו צריכים להגיד. הייתם ילדים טובים. רגע, סבא עוד ממשיך. עכשיו אנחנו נשאיר. מאוד שמחנו להיות אתכם בטיול. היה כיף. אנחנו מקווים שאתם גם נהנתם. לא, אז עכשיו יש למישהו להגיד משהו לסבא ולסבתא? אני. כן, בבקשה. בלי הופעות, תגידי. לא, תנו לי, די. תודה רבה על הטיול, והיה כיף. ובאמת זהבית מדברת. באמת שלא נראה לי שאף סבא וסבתא אחרים היו עושים דבר כזה, כאילו, ואני אוהבת אתכם, תודה. רגע, גם אני רוצה לדבר. לתמונה הזה. אני חושבת שזה היה טיול מדהים, מהנה, ושזה חוויה של פעם אחת בחיים. שלא עושים את זה כל פעם עם סבא וסבתא. הנה הכובע שהם גם הכינו, כאילו שמיכל עשתה את זה, וזה המקליט שלהם נראה לי. כל היום הכסף שלהם. שאחי אמר היה מדהים ולא היה בסדר? אולי לסבא וסבתא יהיה כוח לפתח עוד פעם טיול. תגיד עוד פעם, הם לא שמעו. מה אתה רוצה להגיד להם? תודה גדולה. תודה רבה. יופי, כל הכבוד. מי עוד איתמר? לא. אני לא מגע כלום. שרי להם. אמרתי כבר. לא, אני בסדר מה שכולם אמרו, אני מסכימה. תודה, תודה. תודה, תודה. אתה נשאר פה חמוד.